Bayomerona y el Moshe, bo el parón, y a mí, y va de ti, et libo, beble pavadaf, le maham, sitio totayele, bekirbo, pulman, te saper, biosne vinha. ובן בנך, את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי אשר שנתי בם, וידעתם כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרן אל פרעה, ויאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מיהנת לענות מפני, שלח עמי ויעבדוני. כי אם ממאן אתה לשלח את עמי, הנני מביא מהר הרבה בגבוליך. והישא את עין הארץ, ולא יוכל לראות את הארץ. ויאכל את יתר חפלתה, הנשאר להם מן הורד, ויאכל את כל חעץ, השומח לכם מן השדה. ומלאו בתיך, ובתי כל עבדיך, ובתי כל מצרים, אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך, מיום היותם על האדמה עד היום הזה, ויפן ויצא מעם פרעה, ויאמרו עבדי פרעה אליו, מתי יצא לנו למוקש? שלח את האנשים, וידעו את אדוני אלוהיהם, הטרם תדע כי אבדה מצרים. ויושף את משה ואת אהרן אל פרעה, ויאמר עליהם, לכו עדו את אדוני אלוהיהם, מי במי אהליהם. ויאמר משה, בנערינו ובזקנינו נלך, בבנינו ובתונותינו, בצוננו ובקרנו נלך, כי הג אדוני לנו. ויאמר עליהם, יהי הן אדוני עמכם, כאשר אשלח אתכם ואת אפיכם, ראו כי רע נגד פניהם. לא הן, לכו נא הגברים, ואיבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים, ויגרש אותם מפני פרעה.